היי אהובות, היום אתגר 14, והיום אנחנו נחזור קצת לבייסיקס, שיהיה לכם קצת יותר קל, כי נראה לי שהתגרתי אתכם יותר מדי בפעמים האחרונות. אז, מה אנחנו עושות היום? אנחנו בחורות בין 3 ל5 דברים שאנחנו אומרים עליהם תודה, שנמצאים בחיים שלנו. אנחנו חוזרות לבייסיקס, בין 3 ל5 דברים שאנחנו ממש מודות עליהם, אומרות עליהם תודה מכל הלב, מרגישות את הנחת שהתודה הזאת עושה לנו בגוף. אני רוצה בזמן שאתם אומרות תודה, תרגישו איך התודה הזאת מהדהדת ליקום, אוקיי? ממש ככה. אני אומרת תודה, ואני שמחה על הדבר הזה שאני אומרת לו תודה, והשמחה הזאת והתודה הזאת וההודעה הזאת והתחושה הנעימה הזאת מהדהדת הלאה ליקום, אוקיי? כמו פולסים ליקום של אנרגיה טובה, כי האנרגיה הזאת גם תחזור אלינו. אז בין 3 ל5 דברים שנמצאים בחיים שלנו, שאנחנו אומרות עליהם תודה, ולהגיד את זה מכל הלב, עם התכווננות וממש לדמיין איך התהודה הזאת מהדהדת ליקום. ספרו איך היה לכם.